שלום וברכה. שלום אורן. אני מזה כ-15 שנה סובלת מכאבי ראש איומים, בלי יכולת לישון, לקום, לאכול או להתלבש. מצאתי את השם שלך בעיתון, ומה שהרופאים לא הצליחו לעשות, אתה הצלחת לעשות. ממש הצלת אותי עד כדי כך שאני מתפקדת היום כמו שצריך. לא יאומן, ובעלי יכול להעיד על זה. מה אתה אומר? אני אגיד לך את האמת, אני נדעמתי. כשהגענו לפה בפעם הראשונה אמרתי לתמר, אמרתי, תשמעי, אם את באה לכאן, את צריכה להאמין מכל הלב שזה יצליח. ותמיד, תמיד יש איזשהו אחוז קטן שספק אומרים, שאולי זה לא זה. אבל אני רוצה להגיד שהשינוי הוא מדהים. השינוי ממש מדהים. אין מה להגיד, אין מה להגיד. אני, את יודע מה, הייתי מגיע בערבים, שורה עם חגורה של המגבת מקלחת, במצח. 90% מהזמן שוכבת במיטה, בערבים. כואב לי הראש, לוקחת כדורים יקרים מאוד, של כדור כמעט 20 שקל ליחידה, במשך שנים. הייתה אצל רופאים, הייתה אצל כל מיני מומחים, תקחי כדורים כאלה, קחי כדורים כאלה. זה לא עזר. השינוי הוא מדהים, השינוי הוא מדהים. מה שלא עשו רופאים במשך 15 שנה, אתה הצלחת לעשות אורן. השינוי הוא ממש מדהים, הוא... אפשר להגיד, אתה יודע מה, 90% שנעלם. מדי פעם זה מגיע, והיא בעצמה טוענת, זאת אומרת, גם אם זה מגיע פעם, אני לוקחת איזשהו את הכדור, זה מיד נעלם. אין, האנרגיות ולא כמו קודם, שהייתה לוקחת כדור, זה לא עזר, ואחרי זה עוד כדור, ולא עזר, וכדור, עוד כדור בחושך. אני אבקש מכם גם את האישור לשים אתכם איתי במאמר שלי, במקום שמצא לנכון. בשמחה. תודה רבה לכם. תודה לך, אורן, תודה.